יאללה, צ'אט, תמות נפשי עם פלישתים. תעשו לייק לתוכן, צ'אט. יאללה. אוקיי, אנחנו בדפסיט. כן, אנחנו בפיגור. לואודד, קדימה, קדימה, קדימה. לא! אחי, זה לפחות היה שווה קצת. על האקסטרקשן קייס. אוי, אחי, אין, זה באטל שנועד להפסיד, אני אומר לכם, בחיים לא פגעתי ככה. אומייגאד! אחי, איזה שרמוטה! אין, אני אומר לכם, שאתה מאמר הרבה, הם אומרים לך, אנחנו הולכים לזיין אותך, יא בן שרמוטה. הם אומרים לך, אנחנו הולכים לפתוח את התחת, כאילו. יו, פליז יותר 8,000, יותר מ-8,000, פליז, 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 אלוהים, אני מתחנן. יותר מ-8,000. אני לא יודע כמה זה. אומייגאד! אומייגאד! תקוע באופוריה, אני סיק מפק אמסיז, רק יודעים לחפוריה. לא עבר תיאוריה! סמן את הטריטוריה! הולי פאק! תרביר את הדיסטורשן! אומייגאד, אחי. הולי שיט! אומייגאד! אומייגאד! אחי, אני בשוק! אולין עכשיו! סתם נראה לכם! אמא! צ'אט, אתם יודעים כמה זה? 15,832. 15,832. $40,000. בן אמר 15,000. אימא לצ'אט, קוד רונן ג'ינג'י, יש לכם מתויג. וייג'ר על 20,000. כמה צופים אנחנו? 2,700. רצחתי את השכן, אני גם שידעו לי להוציא את זה. אחרי עוד אחד כזאת צ'אט, 15,000, אני מורח, הם מטורפים.